היי. פשוט מטורף. אני צריכה להיכנס להתקלח ולחזור לעוד משמרת. איך אתה? בסדר. אתה ישן? לא מאמינה שאני לא יכולה לגעת בך. אבל אתה לא מבין, זה היה באמת מטורף. זה כאילו, זה מטורף וזה גם מפחיד, כי אנחנו כאילו עומדים מולם ואנחנו ממש בודקים אותם. אנחנו אומנם לובשים את החליפה הלבנה הזאת והכל והמסך והמגן, אבל זה כאילו אני ממש נוגעת בהם, ואני כאילו, אני מפחדת להידבק או משהו כזה, חס וחלילה, אבל אתה יודע, זה כאילו מלחיץ את כל ה... אנחנו עוד מבדקנו עם איזה 45 זקנים, חצי מהם 22 זקנים חולים, אתה קולט? זה כאילו חצי מפה, וזה רק הולך לצלנו. אנחנו עוד נהיה לי מה זה שאני חושבת. אני כאילו ממש, אני לא יודעת, אני קוראים לדבורה מאיה, כאילו הרופאה מאיה, אני חושבת.